על גורדון, גורדון חוסם אותו, הכדור של NFL לוקח את הזריקה, שתי נקודות ראשונות למכבי תל אביב אחרי דקה 43. וולדמן עכשיו עם הכדור קשה קטה שלה, וולדמן מנסה לעבור בעבירה של קטה. של דניאל, מכבי יכולה לנצל את זה כדי להקטין את הפער, שרפ עושה את זה מצוין. 11-10, זוהי התוצאה לזכותה של ירושלים, אדי גורדון, גורדון נכנס, עולה, זריקת גורדונית וזה שתי נקודות. הופה! בק ג'ונסון הוריד את גרוף לבילי תומפסון והוא ימצא את עצמו בחוץ. בק ג'ונסון כנראה לא אוהב לשחק כאן במלחה. זה היה המשחק שבו ג'ונסון הוא עף אחרי אותה. אם בק ג'ונסון לא יורחק על האגרוף הזה, ושים לב לקהל של ירושלים מצד ימין, זה דבר שעוד לא ראינו. הירושלמים פשוט לא יכולים לשלוט והם מנסים לפרוץ לתוך המגרש ומישהו צריך להרגיע אותם. מורן, מורן, מה קורה שם? זה נכנס אוהד ופגע בבק ג'ונסון. רגע, בואו נתרכז תחילה בתמונות, במה שקורה שם עם הקהל. בילי תומפסון, שרוע, כל כוחות המשטרה שנמצאים כאן. משום מה גם שחקני הספסל של שתי הקבוצות נמצאים על הפרקט, וזה מיותר. נדמה לי שהצליחו להרגיע שם את הקהל של ירושלים, וטוב שכך כדי שהמשחק הזה יימשך. בואי אני אגיד לך כמה דברים, עוד לפני שהעסק מתחיל. בק ג'ונסון בא לסדרה הזאת, הוא בא מאוד מהמשחק הקודם, הוא בא לסדרה הזאת עצמני, גם במשחק הקודם, הוא היה האיש שפגע יותר מכולם במחצית הראשונה, למרות ששום דבר מהדברים האלה לא נשרק. והדבר השני, אני לא יודע, הייתה הרחקה? בוא נראה את זה. אוקיי, אנחנו מתמקדים עכשיו בדגן ובריינש. עכשיו וואי תוחף את אדי גורדון. למרות שמקומו של אדי גורדון בכלל לא ליד הספסל של מכבי תל אביב, עוד שני אנשים יורדים מן היציע ומנסים להגיע לספסל של מכבי. יש כאן הרבה עבודה. הנה וייט מנסה להתפרץ, הם הולכים על השולחן שלנו. צביקה שף בגופו מנסה לעטוף את השחקנים שלו כדי שלא יעברו את מחצית המגרש רגע את השחקנים של מכבי. גם דניאל שם, מישהו צריך לעצור את המהומה הזאת, והכל התחיל מהאגרוף שבאק ג'ונסון הוריד בפנים של בילי תומפסון. בואו ונראה את זה, את האירוע שהצית כאן את המהומה. יש פה דחיפות מתחת לסל וזאת רק ההתחלה, הנה אתם רואים את האגרוף, זאת ההתחלה שלו. הדחיפות האלה מתחת לסל זה חסר משמעות, בואו נראה, שימו לב, יד ימין, יד ימין, הופ, לא בדיוק בפריים, וזה צריך להיות שווה הרחקה במשחק עם השופט. אוקיי מורן, מה קורה שם? כן, בכל מקרה בק ג'ונסון יוצא החוצה ורק שינו של מכבי תל אביב ניגשו אל האבטחה והשוטרים וביקשו שילוו אותו בליווי משטרתי החוצה כדי שלא ייפגע מהאוהדים של ירושלים. אוקיי, אנחנו גם נלווה אותו עם המצלמה, בק עוד מוצא לנכון לענות שם לאחד האוהדים. העסק הזה, אני מקווה, נגמר בשקט. אנחנו... השנה שלו נכנסה איכשהו בדחלה, השאלה איך חילפו הבאות. גורדון עולה לשלוש, בפנים! אין זריקה יותר קשה מזו, הוא בא בתנועה מסביב לחתימה כפולה, לא מיושר לסל, אדי גורדון ממשיך לא לראות את הסל, אבל כבר יש לו 10 נקודות. ירושלים הכדור למכבי, רדוביץ', דניאל בא אליו קרוב, רדוביץ' מנסה לעבור אותו, נפסיד את הכדור? לא, כמעט. שוב לחץ של דניאל, הפעם הכדור של פופה שמנסה למצוא את השחקן הפנוי, מוצא את קטש, עכשיו שפר, פופה, בום. פשוט תענוג לראות את הדברים ש... קטש ושפר עושים ביחד, הם מוצאים אחד את השני אחרי שדי הרבה זמן שהם לא שיחקו ביחד בחמישייה, מכל מיני סיבות, הם מוצאים אחד את השני בצורה יוצאת מהכלל. דוד דגן ניגש אל גדי קדר, מנסה להרגיע אותו, קדר מבקש את החילוף, והנה הוא עכשיו מקבל אותו. ודניאל הוא זה שיצא כדי לפנות את המקום לפאפי טורג'ו. ירושלים, טוב מאוד למכבי תל אביב, רדוביץ' יוצא עם הכדור, והנה מכבי תל אביב עושה... כן, עכשיו עושה 4 נקודות הפרש ותלך גם אל הקהל. טעויות של פאפי טורג'ם. קטש עם 3 אסיסטים, פופה עם 7 נקודות. עכשיו NFL יחזור עוד מעט במכבי כאשר פאפי טורג'ם נכנס ועושה את הנקודות. מורן בבקשה ליד הספסל של מכבי. כן, נדב NFL עומד להיכנס עוד מעט, הוא יחליף את זה. קטש לוקח את החדירה, שוב נותן את הכדור לפופה. כאילו לא היו דברים מעולם. ההחלטה הייתה של קטש פה, אבל אני לא מניח ששרפ כועס עליו.
על הקו קופה. נפצר מבינתי איך אדם יכול להכניס את הזריקה הזו, אבל הוא כל פעם מכניס אותה. רק כשהוא מרים את היד הוא מגיע כמעט לגובה של הטבעת בקו ישר. ומכאן ו... לא אמרנו כלום. יצא החוצה. 49-40, 9 קטש, נכנס ולא קולע. לא, זה לא כדורסל המהלך הזה. 30 שניות התקפה של מכבי ורק עוד את קטש מגיע בכדור. עכשיו אייל חי עם הנקודות. למה לא? יש לנו שוויון כאן במהלכה. נותנים לך כך, ואייל חי לוקח גם את ההזדמנות וגם את הסל. אין אחד מקבל את הכדור. ירושלים באזורית. פופה. NFL לוקח את החדירה וקליעת ההמשך של רנדי ווייט. באזורית יש בעיה של שחקנים שאין להם שחקן ספציפי לחסום לו את הדרך לסל. ווייט ניצל את זה כשהוא בא מבחוץ. ירושלים ממשיכה להיות רדומה בגריבאונד ההגנה של עצמה. ירושלים שהוא נחתך מאחורי אוזנו. NFL עכשיו עם הכניסה, אבל אין לו את הנקודות. יש שם פופה עם הריבאונד, יש שם פופה עם הנקודות, ויש שם גם פופה שילך אל הקו. הרכב הזה של מכבי תל אביב לא משחק יעיל במיוחד מול האזורית, אבל מספיק לו לזרוק את הכדור לסל כדי לבוא ולקחת אותו עוד פעם. NFL כאן נכנס, זה אומר שווייט ופופה חופשיים לריבאונד ומשתלטים עליו. פופה, 62% מהשדה, 80% מהקו הערב עם 14 נקודות. הוא הקלה השנית במכבי אחרי קטש. הנה גם לא יש 15, מולה קטש. 6 הפרש למכבי. כבר דקות ארוכות בלי בילי תומסון שיצא בחמש עבירות. הנה שלשה, כן, של ביגנהיימר. וזה שוב פאניקת גורדון. זה רק שתי נקודות. זה שוב פאניקת גורדון. מכבי תל אביב עזבה את ביגנהיימר, ויותר נכון פופה. ועכשיו דרק שרפ יחזור. לי לא ברור על המרחב בתל אביב, לא הפעילה את רדוביץ' בשלבים הרבה יותר מוקדמים של המחצית הזו, ברגע שירושלים עברה לאזורי. סופית, זה 3 נקודות, כך זה מופיע על הלוח, זה הייתה 3 של ביגנהיימר, אולי עוד אחד של גורדון? כן! יו! מה תעשה לאיש הקטן הזה, שעוד לא ראית אותו עושה קוטף? 25 נקודות, אדי גורדון. 4 מ-6, מטווח 3 הנקודות, 4 מ-5, מטווח 2 הנקודות, וירושלים ב-6, הפרש, פסק זמן של צביקה שרף. קטש, מכניס את הכדור לווייט, ווייט עולה, עושה את הנקודות. ביגנהיימר נזהר מאוד לא לעשות עליו את העבירה. עכשיו אדי גורדון. משתמש בחסימה של רייניש. דניאל. אחד בפנים. יש לו 100% מהקו בינתיים הערב, 4 מ-4. היה לו רק 3 מ-6 לדניאל ביום 50 ביד אליהו. והוא שומר על המאזן המושלם, ירושלים, ב-11, הפרש. 5-15 לסיום, קטש, שפר. 10 ריבאונדים במשחק הזה, 4 מהם בהתקפה. עכשיו אדי גורדון, השעון 4-17. גורדון עולה, גורדון קולע. הרכב הנמוך הזה של מכבי עם NFL בתור גבוה השני, אין שום דבר שיאיים על גורדון, בטח לא בזריקות קשתיות כאלה. שוב 10 הפרש, שפר ינסה להוריד את זה. והוא מצליח, זה 3 נקודות, כן. אמרתי לך, זה הסלים של מלכה, איכשהו חפץ הוא נכנס. שפר עם 8. קטש ממהר כדי לחסום את אדי גורדון. אתה נראה אותו עם סוודר אדום פעם. המשחק הזה יוכרע לא בהתקפה של מכבי תל אביב, אלא בהגנה. בהתקפה מכבי תל אביב תעשה נקודות. השאלה אם היא תצליח לעצור את ירושלים בצד השני. קטש מוריד את ההפרש ל3 בלבד. 7 נקודות רצופות של מכבי. קטש עובר אותו יפה. קטש דורך על הקו. אין סל, ווייט על הריבאונד. עכשיו יש סל ויש עבירה. ירושלים, במקום לשים גוף על רנדי ווייט באשר הוא הולך, ברגע שהכדור נזרק לסל, נותנת לו לחגוג בריבאונד ההתקפה. זה ריבאונד ההתקפה החמישי של רנדי ווייט, והם כמעט כולם עברו לנקודות. רביעית של דניאל. שלוש הפרש. ווייט יכול להוריד את זה ל2.
והוא עושה את זה. 85-83, 2 דקות, 46 שניות לסיום המשחק הזה. 0-1 לסיום, ביגנהיימר. האם אמרנו כבר שבמצב כזה זריקות עונשין הן חשובות? 3 נקודות הלכו לירושלים ב3 זריקות העונשין האחרונות שלה. ביגנהיימר עם ניסיון שני מהקו. 2-5 זה המאזן שלו הערב. 86-84 לירושלים, שתי הדקות האחרונות. וולמן עליו, גם פיני לוי, נותן את הכדור להנפלד. אף אחד לא הולך עם הנפלד, הנפלד לא עושה את הנקודות, ווייט על הכדור חוזר, יש שם עבירה. מכבי יכולה להגיד שם לשוויון. עוד ניסיון אחד של ווייט. טוב, שחקן מצטיין כבר יש לנו, אנחנו עוד לא יודעים איזה קבוצה הוא. שוויון 86. וולמן עם הכדור. עדי גורדון מסמן לו לאט לאט. אין נקודות לירושלים, אין כדור לירושלים. מכבי תל אביב, דקה 22 לסיום, עם קטש, שוויון 86. קטש מוסר את הכדור לרדוביץ', רדוביץ' מתייצב מחוץ הקשת, מחטיף, ביגנהיימר. מה עוד יכול שחקן לבקש? שלשה יותר חופשית מזו, וצליק השרף מוציא נפט מהפרקט של מלחה עם הרגיעות האלה. שוויון 86, דקה 0-2, גורדון. צריך להסתכל גם על השעון. מי יצליח להגיע למצב שהכדור האחרון אצלו? דניאל נכנס, לא עושה את הנקודות, החטאה גורלית ומשמעותית למכבי תל אביב. הנפלד מהצד השני, בפנים. שמונים ושמונה, 86 עם הנקודות האלה של הנפלד. ירושלים הייתה ב-11 הפרש ואיבדה את היתרון. הכדור האחרון אצלה ביד. 40 שניות אחרונות, 2 הפרש למכבי, הכדור בידיים של גורדון. גורדון נכנס, יש שם עבירה, אין סל, אין סל. כן, עבירה לפני הזריקה בלי ספק. או, ניסיון ראשון לא טוב, המתח, המתח. אם זה עובד על עדי גורדון, אז באמת הגיעו מים עד נפש. עדיין 86-88. עוד ניסיון אחד של גורדון. עכשיו זה נכנס. הכדור יהיה של מכבי. נקודה אחת הפרש למכבי תל אביב. 32 שניות. הכדור אצל קטש. שפר הולך לפינה. ביגנהיימר לא רואה אותו. עכשיו שפר מקבל את הכדור. ויש שם עבירה של וולדמן. קטש מחטיא. קטש מחטיא. מה שטוב לגורדון, טוב גם לקטש. ומכבי תל אביב הולכת לעשות, לפחות על פי הבקשה של צביקה, את מה שהיא לא עשתה נגד צסקה. פאול וניסיון להשיג כדור אחרון. היא תשתדל כמובן לא לעשות את הפאול על עדי גורדון. קטש מעלה את היתרון לשתיים. השעון רץ, 22 שניות. גורדון, ירושלים 87, תל אביב 89. עכשיו שרף מוריד את זה, לא לעשות פאול. 14 שניות. 13, 12. מישהו צריך לעשות לו חסימה אם הם רוצים ללכת לשלשה. והנה ירושלים הולכת לשלוש, הכדור בחוץ. ווייט כותף את הכדור הזה וצריך להחזיק אותו. עבירה של גורדון. מהקו, זאת אומרת, החטאה אחת כבר יש לו הערב. אין לו את השנייה. שרפ יחליף את שפר אחרי הזריקה. שפר מחטיא. אם ירושלים תצליח להגיע לזריקה של 3 נקודות. כדור הולך, לא. כדור יהיה של מכבי. וזהו, זה נגמר. מכבי תל אביב מצליחה לרדת ממינוס 11 נקודות של הפועל ירושלים ולנצח בסופו של דבר במשחק הדרמטי הזה כאן במלחה. 2-0 בסדרה כולה. הפועל ירושלים הפסיקה לשחק התקפה בשלב מסוים של היתרון שלה. היא
עברה לי אישית מאוחר מדי, ובסופו של דבר זה עלה לה. אנחנו אבל קיבלנו את משחק הפלייאוף הגדול הראשון בסדרת גמר מזה הרבה שנים. השאלה היא, מה נקבל ביום רביעי ביד אליהו?